פה היום בשביל לדבר על הניל דיימונד. בעצם שורטבורד מקובץ. רסטי החליטו לקחת את השורטבורד שלהם, הקלאסי, לקבץ אותו באורך, מה שמתבטא ביותר עובי ורוחב לגלשן. אפשר לראות שהנקודה הרחבה בגלשן היא 1.5 אינץ' מהאמצע, מה שנותן המון דרייב בחזרה מהביצוע ולקראת הביצוע הבא. אם נסתכל על התחתית של הגלשן, יש לנו פה דיימונד טייל עם סינגל קוקב שהולך לוי בין החרבות ומאפשר בעצם המון זרימה של מים ושוב הרבה מהירות שהגלים לא מאפשרים לייצר את המהירות בעצמם. בשבילי זה באמת הגלשן הכי טוב לגלים גרועים. מבחינת החרבות הוא מגיע גם כ4 חרבות וגם כ3 חרבות. אני באופן אישי אוהב את הסטאפ של הקוואד. באמת מאפשר לגלוש הרבה יותר טייט בפוקט של הגל והרבה יותר זרימה בין הביצוע לביצוע הבא.